כן, אני נמצא כאן בחיפה, בציונו של רבנו הקדוש רבי יצחק מחיפה, בן רבי אבא, שהוא היה עמוד גדול של תורה ועבודת השם. ובעזרת השם יתברך, אני רוצה באמת בלב שלם לברך מכאן, להתפלל על ידידי היקר רבי ראובן שליטא בן דוריס. נעשה מי שברך, בעזרת השם, זכות הצדיק תעמוד. לא הולכו לישראל עכשיו, גם זה יצרי ליעקב, שיהיה ישועה גדולה, בעזרת השם. מי שברך, ברך ויתענה שמו של המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. מי שברך אבותינו הקדושים והטובים אברהם יצחק יעקב ושאר הנביאים בשלמה, הוא יברר וישמור וינצור ויגדל וירונן ויפאר את ידידי היקר הרב ירון ראובן בן דוריס. יעזרו השם יתברך על דבר כבוד שמו, יזכה להגדיל חיילים, להגביר חיילים לתורה, להגדיל כבוד שמיים בעולם, יזכה לעשות מעשים כבירים למען כלל ישראל, יזכה שיהיה לו רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף בכל לבריו וגידיו, ויהיה השם עמו. עכשיו עם ישראל צריכים הרבה הרבה ישועה ורחמים, ואין לנו ספק בזכות הרפצת התורה והגדלת כבוד שמיים שהוא באמת מוסר על זה את נפשו, תעמוד לכלל ישראל. הייתי לומד בשעה האחרונה אצל רבי דוד מנהריה, והוא אמר לי שאני אגיד לראשי ארגון בעזרת השם שהפעולה שהם עשו אתמול, שהיה למעלה מ-50 סיומי ש"ס, בבלי, והיה עוד עשרות סיומי משניות ש"ס על ידי נערים, והיה סיום של הרב כחלון שליטה של התוספתא ושל המדרש רבה ושל התנא דבי אליהו, מלבד השולחן ערוך והש"ס הבבלי. אז רבי דוד אמר לי, תגיד להם שזה הדבר שעכשיו שומר על כלל ישראל, יש בזה ממש הצלה, ממש כמו שדיברו אתמול, ממש יש בזה כוח לעשות פעולה נפלאה לשמירת הכלל, וחשוב שנדע את זה. הוא גם סיים שבעזרת השם מרצון שיהיה עוד 50 סיומים. מיד כשאמרתי זה לרב אפרים, הוא אמר לי שאתמול קיבלו על עצמם כ-50 אברכים לסיים שוב את השם. בעזרת השם ירצון שלכבוד הצדיק התמול פה, שגם היה מוסר נפשו כמו שאנחנו יודעים על הרבצת תורה, והיה מעמיד תלמידים, סבא שלי הוא אחד מהתלמידים המובהקים שלו, שהיה יושב איתם ולומד איתם הרבה מסכתות, הרבה מפרשים על התורה במסירות נפש כמו שצריך, במסירות נפש. אז בעזרת השם זכות הצדיק תעמוד לרב ירון ולרב אפרים, בעזרת השם להם ולזרעם, שימשיכו לעשות כהנה וכהנה למען השם, למען תורת השם, למען כלל ישראל. כן יהי רצון ונאמר אמן. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כהנה וכהנה, הגדילו תורה לאדירה, אמן ואמן. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל אשר יפנו
ישכילו ויצליחו. יזכו לעשות כהנה וכהנה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן.